קרסלט והמציא אותו איזה עיתונאי צרפתי שישב בשפת הים ופתאום הוא ראה שהשקית אוכל שלו מתופפת. אצלי הוא משמש כסבל לעפיפון גדול. כן. תפקיד שלו למשוך אחריו עפיפון אחר. זה היום שלו. היה הפעם ויכוח על האורך של הזנב או שהפעם התפשרתם? לא, היה 10 מטרים מראש, הוא אמר, אמרתי, כל שניים אני עושה, לא איתו ביחד. תראה, את האמת, אני לא יודע אם הוא צריך זנב, אבל מאחר והזנב פה מחובר... שלפתי את כל השאריות, וזה ניצול טוב של השאריות. יש מסתבר מסורת יהודית של מגזרות נייר. יש איזה זוג בארץ, כנראה מהמובילים של זה. עשיתי סדנה במגזרות נייר והחלטתי שאני אעביר את זה זה בד ספינה קרניילון, זה הבד של האפיפונים, ואני אנסה לעשות את זה מהבד. זה הכל אמור להידבק בגיהוץ. שמתי כאן, זה בד מיוחד. החמסה זה נחשב ישראלי. בשלבים ראשונים של העבודה. הוא עושה סלטו מיד. שאני יצרתי אותו, כן? זה לא משהו שקנינו בנדנה, סרקנו בנדנה למחשב, הקראנו על הקיר, העתקנו לנייר, מהנייר לבד השחור, אחר כך מתחת לבד השחור שמנו בד אדום ואחר כך לבן, זגזגתי את כל הדוגמה. מישהו מאינדונזיה, והיה לנו בעיות איתו, ועשינו כל מיני ניסיונות, ועכשיו הוא עבר טיפול אצל וובה, ולדימיר, ואנחנו הולכים לבדוק אותו אחרי הטיפול. השמאלי, איך שהוא נראה לי, הימני, ממש פחדתי. Thank you.
track. כשהייתי ילדה, mm-hmm. שנות ה-50, נוסעים פיפונים, תיירות, mm-hmm. שהחלק הקשיח שלהם היה קנה סוף, mm-hmm. כמו זה, שהיינו חותכים אותם באמצע, mm-hmm. וזה היה החלק הקשיח. מה, זה כאילו היה מוטות? זה המוטות, כן. Mm-hmm. ולמה חותכים באמצע על חצי עושים? כדי שזה יהיה יותר קל. מי התחיל אצלכם ראשון עם התחביב? כשהיינו קטנים, היינו בארצות הברית, פתאום ראינו איזה עפיפונים שלא ראינו בחיים. הם היו עשויים מבד, והיה להם אותות מסיבי זכוכית וסיבי פחמן. אז בסוף קנינו רק ספר, וחזרנו לארץ ובנינו עפיפון דלתא. ב-85 הייתה עפיפוניאדה הראשונה במוזיאון ישראל. ועפנו את הדלתא הזאת שם, שהייתה מאוד יוצאת דופן, וזכינו בפרס שני, טיסה מירושלים לתל אביב, טיסת סטנד ביי בארגליה. אני עושה כיסא מיטה, מקלים לקיר, מבדי קוטנה, וגיליתי שהבדים שאנחנו משתמשים לעפיפונים, בדי הניילון, אפשר לתפור אותם בדיוק כמו בדי קוטנה, אז אני משתמשת בעצם ברעיונות, בטכניקות התפירה, לעפיפונים. Boom, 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 boom.
הייתה לנו פעם תערוכה בחולון, חיפשנו שם לתערוכה, רצינו לקרוא לזה חולי רוח, אבל הם לא הסכימו. אנחנו כל הזמן עושים דברים חדשים, לאט לאט, לא בוער לנו. מנסים טכניקות חדשות ודברים חדשים. שיגעון של כל המשפחה. מרפי אומר שאם משהו יכול להתקלקל, הוא יתקלקל. אם שני דברים יכולים להתקלקל, הם יתקלקלו בסדר הגרוע. מי שעזר לי זה אבא שלהם, פתח לי איזה שער מברזל. Thank you.